say halal. Шлоша Гибарим. Yeah.
הדבר אז קראו אותו אחשוורוש. והמלך הזה רצה לעשות מסיבה לכל הרוז ודרוז. יום אחד הכינו את האוכל ואת היין. בשקט! בסדר, קראו לבשתי אשתי יפה. היא לא מסכימה. בשקט! לא רוצה? אז תרפו לה את הראש. בשקט! איך אפשר לספר על פרויקט גם בשקט? אני יורד! קהל נכבד, אני מזמינה את כיתה י' פרויקט שיופיעו בפניכם בהצגה פורים שפיל, אבל בשקט! Thank you.
דף הבדיחה. שקט. לכלוכית יצא לך לנשף, קיבל מחזור. בסדר, אפיה באה אליה, נתנה לה טמפון. מצחיק מאוד. טוב, אז אפיה הביאה לה טמפון, ואמרה לה, תקריא את החוק. שעה 12, אני צריכה להגיע הביתה. לכלוכית הגיעה לנשף, רקדה, נהנתה, שחקה פוקר, קלף, מה שרצית. מה שרצתה. בסדר, חזרה הביתה, למחרת הבוקר. משהו פדק בעיתון, לכרוכית מתה. תחשבו למה? הטמפון הפך את לעד. אלימה! רגע, יש לי מישהו להקלט בדיחה יותר טובה? משה. אז שמישהו יבוא ויספר. טוב, קודם כל אני רוצה עכשיו לקרוא מישהו בקהל. תקשיבו, מישהו כאן עולה, יש לו, הוא צריך לבחור ביני לבין משה. באחד מאיתנו. קודם מי שרוצה אחד מהקהל שיבוא לפה. אחד. אחד מהקהל שיבוא, בוא. בוא איציק. בוא לפה. זכית. רגע, בוא יצא. קודם כל, אתה זכית בזה. יכול להגיד לקהל במה זכית? וואו, זכה בצ'יפס? הוא זכה בצ'יפס, המבורגר ופחית. בוא לכפיים. אבל כדי לזכות בעוד משהו, אני מביאה לך משימה. רגע, קודם כל, הוא צריך לבחור ביני לבין חלי. תבחר בי או בחלי? תבחר, תהיה חכם. בחרת בחלי? מי בחרת? בחרת בחלי. חלי. טוב, אז יש לך משימה שאתה צריך... לרקוד. לא. אתה צריך לשיר לנו שיר של פורים. אבל רק אם הקהל ייהנה וימחא כפיים חזק, רק אז תגיד. אני חייבת לעשות לך את זה. אתה שר שיר של פורים ומשחק אותה חולה. בבקשה. מה לעשות? Thank you.
שמעת? עברתי ליד חדר אוכל, ויוסי בדיוק נתן למשה הורדה. איך אני שונאת אותו? כן, גם אני שונאת את יוסי. מי מדבר על יוסי? אני מדברת על משה. אוי, לא נעים לי. לא נעים את הזמן. יש לך נגד יוסי, תגידי. אתמול הוא... אוי, לא נעים לי. לא נעים, לא נורא. ואם לא נעים לי להגיד לך שיש לי פיפי? לא נורא. רגע, ראית מופע של יהודה א'? מה? ערומים לגמרי. איזה מופע. סטרפטיז, בוס עכשיו את הזונו באפריקה. מה? הם ערומים לגמרי? בטח. הנה שירותים, לכי לפני שירד לה. רגע. אפשר בבקשה להיכנס לשירותים? 10 שקל. מה 10 שקל? כל דבר דורשים כסף בימינו, כך, נו. מה זה, גדול או קטן? מה זה עניינך? תביאי כבר. נו, בבקשה. זה יוצא לי. מה אתה יודע? מה אתה יודע על הכסף? בואי לא יודע, לשם זה חינם. הבטוחה. לגמרי.